תאר לי את רותי במילה אחת. איזו מתנה היית מביא לרותי? מי הילד המועדף על רותי? מה לדעתך הכי מעצבן את רותי? מה, רותי לא תאכל אף פעם? למה הכי תתגעגעי שרותי תעזוב? מה הקטע? בסדר, יש לו את הקצב שלו. אהלן. לשבת פה? אז אני לבן. בצד שמאל שלך. הופה לך. אהלן. שלום, חב. שלום. סליחה על השאלה, אנחנו פה. באיזה גיל רותי התחילה לעבוד בבנק? אני לדעתי התחילה בגיל 16. אז לא 16 או 17? 17. ילדונת. 16. בתור עובדת, בתור תלמידה. 16. 17. 17? מה הדבר הראשון שרותי עושה כשהיא מגיעה למשרד? טוב, זה אחד משניים. או שיחה עם אייל, או שיחה עם יוסי. רותי מגיעה למשרד לפנות בוקר, זאת לא שאלה בשבילי. שמה את הצ'נטה שלה בתיק במשרד, זה הדבר הראשון. אחר כך טוסט וקפה. אז המשרד של רותי הוא כמו חממה. איך שהיא נכנסת למשרד, דבר ראשון שהיא עושה זה להדליק את המזגן. יום ראשון, 8 בבוקר, ורותי עדיין לא הגיעה. איפה היא? נראה לי שהיא מסתפרת, אני לא יודע. אצל אמא שלה. יותר חשוב. במספרה? כן. קובי. אצל קובי. פן אצל קובי. מי מכין למי שקית פירות כל בוקר? גדעון לרותי או רותי לגדעון? ברור שגדעון לרותי. גדעון לרותי, שוטף לה את הפירות, שם לה בשקית כל בוקר. אחלה גדעון. גדעון לרותי. כמובן שגדעון לרותי, אין על גדעון. מי מהבאות אינה אחותה של רותי? ירדנה, אביבה או איילה? אני יודעת שאביבה יש לה גיסה. אביבה? אביבה? אביבה. אביבה. בסדר. מגניב, אנחנו מעולים. איילה אני יודע שהיא אחותה, ירדנה. אז קודם כל זה לא ירדנה, אביבה או איילה, זה ירדן או אייל. ואביבה היא לא אחותה. אביבה היא גיסתה, אם אני לא טועה. אשתו של שמעון. מה שמות הילדים של רותי מהבכור לצעיר? טוב, זה גם כן די קל. זה יוסי, כפיר, ואז ציון, הצעיר ביותר. זה קל כי היא פשוט מדברת עליהם כל הזמן והיא באמת מאוד מאוד גאה בהם, אז אנחנו תמיד שומעים עליהם ויודעים הכל. רגע, קודם את זוכרת את השמות שלהם? יוסי. יוסי זה הגדול. יוסי זה הגדול. כפיר? כפיר זה הקטן. לא. האמצעי. אוקיי. וציון. ציון זה הקטן. יפה. אז הנה יוסי, הגענו. כפיר וציון. יופי. לפי הסדר בתמונה, מי זה מי? זו שאלה קלה. לאחים שלהם זו שאלה קלי קלות. קלה. מספר 1, כפיר. כפיר. מספר 2, יוסי יש רק אחד. ומספר 3, ציון. נרוץ לתמונה. לא יודעת אם אתם מכירים אותנו, אבל אנחנו האחים שלכם. מי הילד המועדף על רותי? רן או מיטל? רן או מיטל? רגע, אני חושב שיש פה טעות. מי הילדה או הילד המועדפים על רותי? כמובן רן. רן, ובלי להתלבט בכלל, רן. סליחה, אני קודם כל רוצה רגע לוודא שיש את רן. אני נכנסתי כמספר 2. ממש לא. אני נכנסתי ממש לא. נשמה, היא כבר אמרה לך את זה. הכנסת את עצמך, לא נכנסת. היא אמרה את זה, לא אני. אז קיצר, בטוח רן, ובטח לא מיטל. מיטל איפשהו 3-4. זה הכל. תשאלי את רותי. זהו, סיימתם. סיימתם. קל, רן. זו שאלה. את מי ששואלים, אבל מיטל פה על תיעלבי. אני חושב שנראה לי שמיטל. אתה רוצה ככה.
לא, זה תיקו. תיקו? תמיד אומרים, אוהבים את כל הילדים באותה מידה, גם אם זה לא נכון. תיקו זה תיקו. תיקו זה תיקו, כן. רגע, ברור שאני הבת היחידה שלה, אין לה עוד בנות, בשביל אמא בת יחידה זה הדבר הכי מהמם ומרגש שיש, אין ספק בכלל שאני המועדפת. חיה בסרט. לרותי יש 3 בנים בבית ובן אחד בעבודה, ואני הבכור, כי נולדתי לפני יוסי, אז בכלל אין תחרות. אני נושמת את האור שלך, חיים שלי, נושמת עמוק אל תוך הלב, רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב, אני תואם את הגייסה שלך, חיים שלי, כמו חלה של שבת מתוקה, שתמיד אקדם אותך, חיים שלי, עם מוגע וחיבוק ונשיקה, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. מה יכול לעצבן את רותי? הייתי אומרת שמזיזים לה ישיבות ביומן, או פתאום יש איזה בלת"מים. רותי לא מתעצבנת בקלות. אם אפשר להגיד עליה משהו, על זה שיש לה קור רוח, והיא באמת מרגיעה את כל הלחץ והכעסים והעצבים שלפעמים יש לנו במחלקה, ואין הרבה, אבל היא מרגיעה את הכל. אבל מעצבן אותה מאוד שהישיבות מתבטלות, או שהן לא מסתדרות בין כולם, ואז היא יכולה באמת להתעצבן, אבל בסוף היא מצליחה לסדר את זה כמו שצריך. מה יכול לעצבן את רותי? שאני מזיז פגישות. מה רותי תמיד תדאג להזמין להרמת כוסית? הרמות כוסית, כשרותי בעניינים, הן תמיד נהדרות, היא מזמינה הכל כמו שצריך, מנצלת את התקציב כמו שצריך, היא תמיד תדאג להזמין מתוקים, מלוחים, שתייה, אנחנו מסודרים בחגים. רותי תמיד תדאג להזמין את העוגיות, את הפיצוחים, את השתייה, את הפירות, היא לא תשכח שום דבר, שום פרט, תמיד הכל מתוקתק עד הפרט האחרון. מה? אני לא יודע. כל המחלקה? כן. על איזו שאלה רותי תדע לענות גם אם תעירו אותה באמצע הלילה? יום הולדת של כל אחת ואחד מאנשי המחלקה, תמיד. מה הלו"ז של זה? מה הלו"ז ממחר? זה קל. מה הטלפון של שמעון מההחזקה? מה כל מספר הטלפון בבנק. של אבי מטלפוניה? כל מספר בבנק. כל מספר בבנק היא תדע מיד. והיא מהולדת. ומהולדת. אלופה במספרים. אם יש גאונות כזאת, יש אותה לרותי. ואני לפעמים גם כשאני עובדת מהבית ולא מצליחה להיכנס לקליק, מתקשרת לרותי לשאול מה הטלפון של זה, מה הטלפון של ההוא, מה אני אעשה עכשיו שהיא הולכת? עוצם עיניים ועוזב את הידיים ופתאום הכל נראה כמו חלום, את מחייכת לי ממול, אני קולט כמה עבדנו קשה עד היום. אז אם את הולכת או אם את חוזרת,
אם היית יכול להעניק לרותי מתנה אחת, מכל המתנות שחילקה לכם ליום המשפחה, איזו מתנה הייתם נותנים לה? קל. סיר שתכין לי קובה ותביא לי קובה. סירים ומחבטות מגבות. ורדינון, קיטן, אותו. וואו, איזו מתנה. קודם כל, כל המתנות שהיא בחרה כחלק מהוועדה היו מדהימות. תמיד חיכינו לימים האלה ולמתנות האלו, כי ידענו שהמתנות שוות בזכותה. אז אני בעד לתת לה את כל המתנות פשוט שהיא בחרה אי פעם. למי שייך לוח השנה שרותי מביאה בכל שנה למשרד? של אח שלה? של המוסך. נכון? לא, של הביטוח. של הביטוח. ביטוח עמדי. יפה. לבעלה יש מוסך, היה מוסך. השלימו את המשפט. אני לוקחת את והולכת הביתה שלי. צ'נטה. זה קל. אני לוקחת את הצ'נטה והולכת הביתה. אני לוקחת את המוצ'טה שלי והולכת הביתה. כמובן שזאת הצ'נטה המפורסמת. שרותי מאוד רעבה. מה היא רוצה לאכול? תבשיל. תבשיל, וכשהיא ממש רעבה היא נכנסת ואומרת יאללה, נסחב לי הלב. מאוד רעבה? מאוד רעבה. אני הייתי אומר על עצמי קובה. אז קובה? גם אם היא באה לתבשיל, היא תראה את האוכל ותיקח שניצל בסוף. לרותי יש מספר שריטות שקשורות לאוכל. בניגוד לאלי, היא לא אוהבת פרגית. היא לא אוהבת שמנת בכלל. בצל בסלט צדק. אם נדליק את הטלוויזיה בסלון של רותי, מה נראה על המסך? סדרה טורקית, סדרה ישראלית, כדורגל. טורקית. גברת שור רואה כל יום את הסדרות של הסדרות. לא, אבל זה תלוי, כי אם גדעון יושב בסלון, אז כנראה כדורגל, לא? זה נכון. ברור, סדרה טורקית. טורקית נראה לי. בדוק טורקית. למה הכי תתגעגעו כשרותי תעזוב? לרותי, פשוט להכל. בוקר טוב וחיוך. לרותי. טוב, רותי היא אחת הנשים הכי חכמות שאני פגשתי, ותמיד יש לה את העצה הכי טובה, הכי חכמה והכי מדויקת לכל סיטואציה שתתקלו בה, בחיים המקצועיים ובחיים האישיים. ולעצות זהב האלה, היומיומיות, אני אתגעגע, אבל בעצם לא ממש, כי אני לא מתכוונת להיפרד מרותי, ואני אמשיך להתקשר ולהתייעץ עד 120. אני ממש אתגעגע רותי לשיחות שלנו בכל בוקר. בכל בוקר שתינו מגיעות בסביבות 7, יושבות על כוס קפה, מדברות, רותי נותנת לי עצות טובות לחיים, אני אתגעגע לזה מאוד, אבל זה ימשיך גם אחרי שתפרשי, אני אמשיך להתקשר, את תשתי בבית, תשבי עם הכוס קפה שלך, ואני עדיין ימשיך לקבל ממך את העצות שלך. תתאר את רותי במילה אחת. אופה, זה קשה. המילה הראשונה שקופצת לי זה אמא, המילה השנייה זה נשמה, והמילה השלישית והאחרונה זה אמא. אז כמה יצא לנו? אמא, נשמה, אמא. נשמה. אמא, נשמה, בשתי מילים. טוב, אז אין מילה אחת שאפשר לתאר בה את רותי, לא חשבו על המילה הזאת ולא המציאו במילון. רותי היא לב ענק, רותי היא שמחת חיים, רותי היא מסירות עד אין קץ, היא אהבה, היא באמת, אם אני מנסה לדמיין ולתאר אותה למשהו, רותי היא שמש, היא מלטפת, היא חמה, היא אוהבת, היא דואגת, אי אפשר לחיות בלעדיה, וכל בוקר היא זורחת מחדש. במילה אחת, המילה הראשונה שקופצת לי לראש זה נשמה, נשמה אמיתית. אמא. אז לדעתי אכפתית, היא מאוד אכפתית, ישר רואים את זה עליה. אז אני לב, באמת כמו שאומר, לב גדול. חיבוק אחד ענק. כן, לב גדול. רותי אישה מאוד ותיקה, אפשר להגיד מהדור שלי. לב. בין האפל הנסתר בעולמנו המר, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה.
ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול לעשות, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח, יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח. בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. לרותי אמרו לי לעשות לך סרטון עם ציור של לב, אבל אני הייתי חייב לדבר. אוהב אותך מאוד מאוד, דוד ויהודית, ומאחל לך הצלחה אחרי בנק ישראל, ושתצטרפי אלינו לרמת רחל ונפנק אותך ברמות. ביי מותק. עוד שאלות? איך היה? בסדר, אני יכול לעשות את זה שוב פעם, צריך. איך היינו? נראה לי סבבה, לא? יפה, כל הכבוד, איך היה? סבבה. הייתם באמת טובים, כל הכבוד. תודה רבה. תודה. זהו, נראה לי שהיה אחלה. איך היה? נהנתם? מאוד. מאוד. בהצלחה רותי. בהצלחה ענקית, אוהבים אותך. גברת שור, אוהבים אותך. מזל טוב. איך היה? סבבה, נראה לי. קצר מדי. כן? אנחנו לא מכירים את רותי מספיק. לא כיסינו כלום, מה זה 40 ומשהו שנה, מי סופר? 4 שאלות. נראה לי עבדנו על הכל. ואיך היה? אחלה. כן, נהנתם? אוהבים אותך, רותי. מהמם, איך היה? מקווה שבסדר. מה אתה אומר, אלי? עוד אגדה בהיסטוריה שנעלמת. שמעו אחי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור, רבים חוכי. אני מדבר בקול רם וצועק, לצאת צועק? לא, זה. לא, זה. זה עשינו כבר. לא, זה. די, אם אתם מתחילים על שירה, נו, מה הקטע? כאילו, נחלתי ביחד? מה הקטע? נו, מה הקטע? בסדר. הלאה. שלכם? טוב. למי ש... תגיד, אתה מדברת איתך, תענה לה, הכל טוב. מה שלומכם? תענה, הכל בסדר. אמרתם להתחיל. מתרגש? לא. אחי, תקשיב להוראות שם, נכנסים, יושבים, היא אומרת מה קורה, שלום שלום, ואז אנחנו מרימים. טוב, נתחיל, או משהו כזה, ואז נתחיל. שלך. רגע, בוא נעשה עוד פעם. תהיה רציני. אל תיגע. אני תמיד רציני. אל תיגע. אני הייתי אומר על עצמי קובה. קובה? כן, רק אני בטוחה שרותי איתה, אבל נגיד במשרד שהקובה פחות זמינה, אני מניחה שחלבה. היא מאוד אוהבת צ'יפסים. אבל כשהיא ממש ממש רעבה,
אבל משהו שנגיד שיש אותו במשרד? אז עכשיו אני... היית מעולה. אבל קובה... תבשיל, אתה זוכרת שאומר תבשיל? כן, אני רוצה בסדר, אבל תבשיל. מאיפה תביא עכשיו? קובה, זה תבשיל? כן, אבל במשרד מאיפה תוציא תבשיל? אני הייתי, במשרד, מאיפה תביא עכשיו תבשיל או קובה? תבשיל בחדר אוכל. בסדר, למרות שבסוף היא תזמין. היא תאכל שניצל. הרבה יותר טוב. תגידו לנו אתם. יאללה. היה הרבה יותר טוב. לכן רק רותי דיד. אני גם מסיים את השאלה, אתה רוצה להגיד טוב, אז אני אגיד. אני לא מספיק לעשות תנועה בפה, היא כבר אומרת לי, רגע, אני מסתכל כאילו, רגע, מה אני אמרתי בסרטון? בקושי קראתי את השאלה. כן, אני עוד חי, זה השיר שזה